שלום לכם. סרטון הדרכה זה נערך מטעם מרכז מורים ארצי למתמטיקה בחינוך היסודי. הסרטון הוא סרטון המשך. אנחנו חוזרים לפעילות החקר אותה הצגנו בחלק א', פעילות איזו קופסה מתוקה יותר שאותה תוכלו למצוא באתר של מרכז המורים. הפעם נעסוק בבנייה של קובץ GeoGebra שילווה את חקר הבעיה. בחלק הראשון של הסרטון בנינו קובץ אקסל שמלווה את הבעיה. כעת נראה כיצד נוכל לבנות יישומון GeoGebra הממחיש בצורה ויזואלית ובאופן דינמי את השתנות ממדי הקופסה, אותה תיבה ללא מכסה, כאשר משנים את הגובה, כלומר את צלע הריבועים שנגזרים מפינות הבריסטול. היישומון אותו נבנה ייראה כך. יש לנו 3 סרגלי גרירה שאיתם אנחנו קובעים את אורך ורוחב הבריסטול עצמו, גובה שמתאר את גובה התיבה, ואנחנו יכולים לשנות את גדלי הבריסטול, אורך רוחב, ומה שחשוב בעיקר זה את הגובה. במקביל, כמו שאנחנו רואים, יש לנו כאן גרף שמציג לאורך ציר ההשתנות של הגובה את נפח התיבה. ברגע זה לדוגמה, הנקודה Z נמצאת על 21.5 כשהגובה הוא 1.6. אז איך נבנה את היישומון הזה? זו מטרת הפעילות או הסרטון. גרסת הג'יאוג'ברה שאני עושה בשימוש היא גרסה 4.2. לפני שנתחיל בבנייה בפועל, אני רוצה לומר שהבנייה מורכבת מהרבה מאוד שלבים. מה שאני מציע זה לצפות בבנייה המופיעה בסרטון ברצף, מתחילתה ועד סופה, גם אם במהלך הבנייה הזו אני משתמש בפקודות GeoGebra שאינן נהירות לך, הצופה. רק לאחר שמתוודעים למתווה הכולל וליעד של הבנייה, כדאי לחזור לצפות שוב, צעד צעד, ובמקביל לפתוח GeoGebra ולבצע את הבנייה באופן אישי. אז נתחיל מדף חלק. יש לנו את המסך הזה, אנחנו רוצים להציג את החלון האלגברי בנוסף, כאן בצד ימין נעשה בו שימוש. בשלב ראשון נגדיר את סרגלי הבנייה, נדליק את המערכת הקרטזית, נזיז את לוח השרטוט לפנייה הזאת, כי את המלבן שמהווה את הבריסטול אני רוצה לבנות ברביע הראשון. נתחיל בבנייה באמצעות סרגל הגרירה של 3 הסרגלים הראשונים. הסרגל הראשון הוא סרגל האורך, מספר שלם, נניח שבין 1 ל-10, בתוספת של 1. בלשונית סרגל הגרירה נהפוך אותו ללא קבוע, ואני אוהב להשתמש ב-200 כאורך של הסרגל שאותו נראה, ונקרא לזה L בשביל length. מופיע כאן. הסרגל השני מיועד לרוחב הבריסטול, תוספת של 1, לא קבוע, אורך 200, נקרא לו W. לגבי הסרגל של גובה התיבה, אנחנו צריכים לדאוג שהגובה לא יעבור את מחצית הממד של האורך או של הרוחב, כי לא ניתן לבנות תיבה כזאת. נגדיר אם ככה משתנה בשדה הקלט, אני אעלה את החלון קצת, נקרא לו max h בשביל מקסימום הגובה, נשתמש בפקודת GeoGebra שנקראת min. אני בוחר כאן את min בין שני מספרים. הגובה המקסימלי הוא בין חצי האורך לחצי הרוחב. כעת נגדיר את הגובה כמספר בין 0 ל-max h, תוספת של 0.1 היא בסדר, נקרא לו h, ויש לנו כאן את הגובה. נראה שאם אנחנו מעלים את הרוחב, נניח ל-6, הגובה יכול לנוע בין 0 ל-3. נגדיר כעת את הקודקודים
של הבריסטול. הקודקודים יוגדרו על ידי קואורדינטות x ו-y בצורה הזאת. הקודקוד השמאלי התחתון הוא ב-0,0, הימני L0, LW ו-0W. נעשה זאת. שדה הקלט A שווה 0, 0, אני מגדיר את הקואורדינטה כאן, זה נוח. B שווה על ציר X L פסיק 0, C שווה L פסיק W ו-D על ציר Y, ה-X הוא 0 והגובה הוא W. יש לי כאן את ארבעת הקודקודים, אני יכול לבנות את הבריסטול על ידי כלי המצולה, לחיצה על כל אחד מהקודקודים וסגירת המלבן על ידי לחיצה על הקודקוד הזה. יש לי את המלבן הראשון. לפני כעת להגדרת בסיס התיבה שנמצא באמצע המלבן של הבריסטול, אני מגדיר אותו באמצעות 4 ישרים באופן הבא. נגדיר את שני הישרים הללו, אחר כך את שני הישרים הללו, שני ישרים אופקיים, והבסיס עצמו יהיה 4 נקודות החיתוך הללו. שימו לב שהישרים הם במרחק h מהקצוות הללו, x שווה h ו-x שווה l מינוס h, והישרים האופקיים y שווה h ו-y שווה w מינוס h. נגדיר זאת. x, אני חייב שה-x יהיה x קטן, לא x גדול, x שווה h, x שווה l מינוס h, y שווה h, וה-y האחרון שווה ל-w פחות h. אם אנחנו הולכים להזזה ומשנים את h, הישרים הללו נעים. באמצעות נקודות החיתוך נגדיר את כל הקצוות. 1, 2, 3, 4, ואת הקצוות הללו. 1, הכל באמצעות פקודת נקודות חיתוך שהיא הפקודה הפעילה כרגע. כעת נגדיר את המתאר של התיבה, המצולם המורכב הזה, על ידי כלי המצולה. אנחנו מתחילים מכאן. מקפיד על סדר הנקודות. וסוגר כאן. יש לנו אם כן את המתאר של הקובייה, של התיבה, וכעת נותר להעלים את כל הנקודות והישרים. אני בוחר נקודה, כפתור ימני, הצג עצם וכל הנקודות נעלמו. אותו דבר עם הישרים, בוחר אותם, כפתור ימני, הצג עצם ומסתיר גם אותם. יש לנו אם כן את התיבה, אני יכול קצת לשנות את הצבעים. נניח שהמרובע יהיה אדום, אני בוחר אותו, משנה לו צבע על ידי בחירה, והתיבה עצמה נבחר אותה נניח בצבע צהוב, נקהה אותה קצת. יש לנו כאן את התיבה, ועתה נותר להגדיר את הגדלים, את האורך, את הרוחב ואת הנפח. אני אשתמש בשלושה משתנים, נניח A1, A2, A3 בשביל כל אחד מהם. A1 שווה האורך, הוא L מינוס 2H, A2 הרוחב שווה W מינוס 2H, ו-A3 הגובה עצמו. יש לנו את שלושת הגדלים, נגדיר גם משתנה V בשביל הנפח, שהוא A1 כפול A2 כפול A3. יש לנו כאן את הנפח, אנחנו רואים אותו כאן. וכעת נתייחס גם לנקודה Z, הנקודה שנעה כאן. Z מבטאת את הנפח כפונקציה של הגובה. היא תוצג בצד בלוח הסרטוט הזה. אנחנו פותחים אותו על ידי בחירת לוח סרטוט 2. בחרתי אותו כבר לפני. איך אני גורם לנקודה Z להיות מוצגת בלוח הסרטוט 2? אני הולך לתכונות של הנקודה Z. נמתין שזה יעלה, זה עלה. בלשונית מתקדם אני בוחר להציג אותה בלוח סרטוט 2 ולא בלוח סרטוט 1. היא נמצאת כאן בנקודה מסוימת, אני אזיז
את ראשית הצירים לנקודה המתאימה. אקטין קצת כי ערכה של הנקודה Z כמו שנוכל לראות פה הוא באזור 32 כעת. נלך לכלי הזה, לכלי הקטנת תצוגה, נלחץ מספר פעמים עד שנראה את 32 באזור. נזיז את לוח השרטוט קצת יותר למטה והנקודה צריכה להיות מוצגת כאן. נזיז ונראה אותה. היא מסרבת להופיע. נראה מה הבעיה. בסיסי, נקודה כאן. נציג אותה עם העקבות. וכעת נזיז את הלוח, נקטין קצת פה את והנה הנקודה מופיעה, היא מופיעה בצורה, זה הקטנתי קצת יותר מדי את הלוח. אנחנו צריכים לשחק כאן קצת עם הקורדינטות, אבל כדי לא להאריך את הסרט אני אעצור בנקודה הזאת. נותר לנו רק להציג כאן את הנפח ואת שאר הממדים. נעשה זאת על ידי הוספת טקסט. נכתוב כאן נפח בעברית, נפח שווה, ואני בוחר מרשימת העצמים את הנפח. שימו לב, GeoGebra מציג קודם את העצמים על פי האות הגדולה ואחרי כן את העצמים הקטנים יותר. האורך הוא A1, הרוחב הוא A2, בוחר אותו גם מרשימת העצמים, והגובה הוא A3. נציג זאת כאן, נבחר, נגדיל, נוכל לשנות צבע, אדום. הנה יש לנו את כל מה שרצינו. אנחנו יכולים לשנות את הטבע ולראות את ממדי המשתנים כאן. והנקודה הזו נעה, אני לא משחק כאן עם הקואורדינטות. בזה הסתיים תהליך הבנייה. לבסוף, אני רוצה גם לציין שקיים ברשת יישומון משוכלל יותר, יישומון GeoGebra שמתייחס לבעיה הזאת, יישומון של לינדה, סלובקית שנמצאת בבריטניה, ויש הרבה סרטי הדרכה שאפשר למצוא סרטים שלה ברשת. זה היישומון, הוא נראה משהו כזה, אפשר לשחק פה בהרבה ממדים בצורה יפה. מסובך מדי להראות איך בונים כזה דבר. תוכלו למצוא אותו בכתובת הבאה, HTTP וכולי, כל מה שמופיע כאן. יישומון שאפשר לעשות גם בו שימוש. אז זה היה יישומון GeoGebra. תודה ולהתראות, בהצלחה עם הבנייה.